הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני יחיד בעולמים ואתה יחיד, אתן לך יום מיוחד בשנה, יום או שנה רבה, ליום מחילת אבונות. שלמה קלוגר בספר שלו שואל, בשביל מה צריך גם יום הכיפורים, בשביל מה צריך גם או שנה רבה? כותב רב שלמה קלוגר בספר שצריך, כמו שיש לנו תמיד של שחר ותמיד של בין הערביים, תמיד של שחר מכפר על אבונות הלילה ותלמיד שבין הערביים מכפר על אבונות היום, כך יש לנו יום הכיפורים מכפר על אבונות היום והושנה רבה מכפר על אבונות הלילה, ולכן נוהגים בהרבה מקהלות להיות נאורים בלילה הזה. גם יום המושפיטין של דוד המלך נוהגים לומר פרקי תהילים. בספר כד הקמח של רבנו בחיי בערך ערבה עומד רבנו בחיי על עבודת היום של הושנה רבה. למי ששם לב, לימי חג הסוכות סובבים סביב הספרה שבע, שבעה ימים, שבעת המושפיזין. המצוות של החג הם שבעה, אמנם יש לנו ארבע מינים, אבל ארבע מינים הללו הם בספרה שבע. יש לולב, יש אתרוג, יש שלושה ערבות ושתי הדסים, שלושה הדסים ושתי ערבות, ויחד זה הספרה שבע. מקריבים בחג הסוכות 70 פרים כנגד שבע האומות, כנגד 70 האומות. הכל נעשה סביב הספרה שבע, וגם מחר בסייעתא דשמיא נקיף את הבימה שבע פעמים, לאחר שבמהלך כל השבוע הקפנו פעם אחת, מחר נקיף את הבימה שבע פעמים, כפי שעשו בזמן שבית המקדש קיים, היו מקיפים את המזבח שבע פעמים. אני לא רוצה להקריא את כל הקטע של רבינו בחיי בכד הקמח, כי הזמן קצר, מי שירצה יעיין בספר בפנים בערך הערבה, רק קטע אחד שאנחנו רוצים להוציא מדבריו. כותב רבינו בחיי, יום הושנה רבה הוא יום כ"א מבריאת העולם. מחר הוא התאריך כ"א בחודש תשרי, יום בריאת האדם הוא באלף בתשרי. חלפו 21 ימים וכנגד שם הוויה חסר אי. זאת אומרת, השם שנקרא י"ו, מספרו 21, זה כנגד היום הזה. אם מחשיבים מתחילת הבריאה שהחלה בכ"ה באלול, יש לנו 26 ימים כנגד שם ההוויה. כותב כאן רבינו בחיי, ונקרא היום הזה יום החותם הגדול כנגד השם הגדול שבו נברא העולם, ולכך נקרא הושנה רבה. וידוע כי היום, היינו הושנה רבה, הוא תכלית החג ותכלית ההקפה, גם תשלום עין פרים כנגד עין אומות עובדי כוכבים ומזלות שהיו מתמעטים והולכים. והנה ההקפה לרמוז להם כליה והחרטה מן העולם. רמז לדבר יריחו, שבכל יום ויום היו מקיפים את העיר פעם אחת, וביום השביעי הקיפו אותה שבע פעמים, דכתיב ויהי ביום השביעי ויסובו את העיר שבע פעמים ותיפול החומה תחתיה. ובזמן שהיה בית המקדש קיים היו מקיפים המזבח בכל יום פעם אחת ובשביעי שבע פעמים. מגלה לנו כאן רבינו בחיי יסוד שאנחנו טיפה ננסה להרחיב בו. אנחנו בעצם מקיפים את הבימה מחר שבע פעמים, כמו שהקיפו את חומות יריחו יהושע בן נון ביום השביעי, זה היה בשבת. שבעה כהנים, שבע שופרות, שבע פעמים הקיפו את יריחו עד שנפלו החומות. כנגד זה אנחנו נקיף מחר את המזבח שבע פעמים. והשאלה שנשאלת היא, מה הקשר בין ההקפות שאנחנו נעשה מחר לבין ההקפות שעשה יהושע בן נון מסביב לחומת יריחו? מה עלינו ללמוד מההקפה של חומת יריחו שבע פעמים בשבת עם שבע שופרות, שבעה כהנים? מה כל זה נוגע אלינו לעבודת השנה הבאה, ומה אנחנו לוקחים מזה לעבודת היום יום? לנו לא נשאר זכר ליריחו. יהושע כבש את יריחו והקדיש אותו חרם להשם כידוע לכולם, ואמר שמי שיבנה את יריחו ב-70
בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב דלתיה. אמר יהושע בן נון, מי שיבנה את יריחו, העיר במקומה או עיר אחרת ויקרא ליריחו, כל הילדים שלו ימותו. וכך היה. אדם אחד שקוראים לו חיאל בית האלי, הסתכלו בעמוד האחרון של מסכת סנהדרין, הגמרא שם מרחיבה, שאחר בא לנחם אותו, והקדוש ברוך הוא שלח את אליהו הנביא לשם, כל מה שהגמרא מרחיבה בהרחבה הבאה בסוף מסכת סנהדרין. דבר אחד נשאר לנו מיריחו, ואנחנו אומרים אותו שלוש פעמים ביום, ורב חי גאון מגלה לנו שאת הפיוט שאנחנו אומרים בסיום התפילה, עלינו לשבח לאדון הכל, הפיוט הראשון בקטע של עלינו לשבח, יש לאחר מכן קטע נוסף שהוא על כן לקווה, הפיוט הראשון של עלינו לשבח הוא הפיוט שכתב אותו יהושע בן נון לאחר כיבוש יריחו. כך כותב הוואי גאון, הוא כותב שמה, מביא גם כן כמה וכמה מפרשים מביאים את המברי התפילה, שהיסוד הזה שאנחנו אומרים אותו לאחר התפילה בכל יום, כותב רבי גאון, הוא מתקנת רבן יוחנן בן זכאי לאחר חורבן בית שני. ההלכה הזאת לומר עלינו לשבח לא נמצאת ברמב״ם, ההלכה הזאת של עלינו לשבח לא נמצאת בשולחן ערוך, הטור מביא אותה להלכה. אנחנו אומרים שלוש פעמים ביום עלינו לשבח לאחר תפילת שחרית, מנחה וערבית, כפי שתיקן לנו הארי הקדוש לומר. לתקנת הארי הקדוש, ולאחר כל תפילה, בסיום תפילה, אנחנו אומרים עלינו לשבח, יש הבדל בנוסח אשכנז וספרד, אם אומרים את זה לאחר בסיום התפילה לגמרי, נוסח ספרד, או נוסח אשכנז, אומרים את זה אחרי אשרי ובא לציון, אחרי קדושה בסדרתה, שם אומרים עלינו לשבח. אני אומר שאומרים את עלינו לשבח לאחר כל תפילה, אבל אני אומר את זה בערבון מוגבל. למה? משום שבני עדות תימן, כשמתפעלים מנחה בערבית סמוכה, הם לא אומרים עלינו לשבח. מי שהיה פעם בבית הכנסת של עולי תימן יודע שגומרים מנחה, מיד אחרי זה מסמיכים לזה ערבית, לא אומרים עלינו לשבח. מה המנהג הזה של סמוכה? המשנה ברורה מביא את זה. האמת היא שגם בני עדות ספרד ובני עדות אשכנז כך עושים, אבל לא במנחה בערבית, עושים את זה, גם היום בבוקר עשו את זה. גמרו תפילת שחרית לפני מוסף, לא אמרו עלינו לשבח. כי התפילה סמוכה אחת לחברתה. אנחנו גם בשבת, אחרי שחרית, לא אומרים עלינו לשבח. רק אחרי מוסף, כשיוצאים מבית הכנסת, אומרים עלינו לשבח. גם זה בערבון מוגבל, כי חסידי וישניץ, למשל, לאחר תפילת שחרית של שבת, אומרים עלינו לשבח. כמדומני שגם בחסידות ביאלי כך נוהגים. השאלה היא מתי אומרים עלינו לשבח ומתי לא אומרים. אם הזיכרון שלנו לא קצר מדי, אנחנו בסך הכל ימים ספורים לאחר יום הכיפורים. ובני עדות אשכנז לא אומרים עלינו לשבח כל תפילת יום הכיפורים. חוץ מחזרת השד במוסף שאומרים עלינו לשבח, אין עלינו לשבח לאחר שחרית, אין עלינו לשבח לאחר מוסף, אין עלינו לשבח לאחר מנחה, אין עלינו לשבח לאחר נעילה. עלינו לשבח ראשון יש אחרי תפילת ערבית ובקידוש לבנה פעם נוספת. אין לנו עלינו לשבח כל היום. מתי אומרים ומתי לא אומרים? למדנו מכאן יסוד. והיסוד הוא, כשיוצאים מבית המדרש, אומרים עלינו לשבח. והיות בבין שחרית למוסף בשבת לא יוצאים מבית המדרש, לא אומרים עלינו. התימנים, בני עדות תימן, שלא אומרים בין מנחה לערבית, כי זה סמוכה לחברתה, הם לא יוצאים מבית המדרש, אז הם לא אומרים עלינו לשבח. אנחנו היום בבוקר גמרנו שחרית, לא אמרנו עלינו לשבח. כשיצאנו בית המדרש, אמרנו עלינו לשבח. ביום הכיפורים שנוהגים כל היום להיות בבית המדרש, אז לא אומרים עלינו לשבח. יוצא שעלינו לשבח אומרים לפני שיוצאים לרחוב, עוזבים את בית הכנסת, אומרים עלינו לשבח. והשאלה היא מה משמעות הדבר? בגלל שאנחנו אומרים את זה בסיום התפילה, יש לתפילה הזאת בעיה קשה מהבחינה שהציבור לא יודע לייחס את החשיבות הראויה לתפילת עלינו לשבח. בבית הכנסת מוסיוב בירושלים יש שלט שכתב מישהו וכתב דבר נכון. הוא כתב שמה, תפילת עלינו לשבח איננה תפילת הדרך. יש שם שלט גדול. כתב וידע מה כתב. אמר לי פעם יהודי בדרך צפות, שתפילת עלינו לשבח עליה נאמר במשנה באבות,
עומדים צפופים ומשתחרים רווחים. בתפילת העמידה בית הכנסת מלא, כשמגיעים למשתחרים לעלינו לשבח, יש הרבה מקום בבית הכנסת. אילו היינו יודעים מהי תפילת עלינו לשבח, והיינו קוראים מה שמביא המשנה ברורה בשם המטה משה, שבשעה שאדם אומר עלינו לשבח, כל פמליה של מעלה מאזינה לשירתו, שירת עלינו לשבח, והקדוש ברוך הוא בפמלייתו עונים כנגדו, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו. אין את זה על שום תפילה, לא תמצאו כזה מין ביטוי, חוץ מקדושה אולי. אבל ביטוי כזה שפמליה של מעלה מאזינה לעלינו לשבח ועונים כנגדו, אשרי העם שככה לו, מה יש בתפילה הזאת של עלינו לשבח שנותרה לנו זיכרון מתפילתו של יהושע בן נון לאחר כיבוש יריחו? דבר נוסף מצאנו בתפילה הזו, עלינו לשבח. התפילה הזאת עלינו לשבח, מוזכר הקדוש ברוך הוא פעם ראשונה בשם יוצר בראשית, ופעם ראשונה בשם הקדוש ברוך הוא. הגמרא בברכות אומרת, לא היה אדם שקרא לקדוש ברוך הוא אדון עד שבא אברהם אבינו וקרא לו אדון. לכן אנחנו פותחים את תפילת שחרית במילים אדון עולם אשר מלך. אבל הכינוי הקדוש ברוך הוא שהוא השם כל כך נפות אצלנו, יהושע בן נון אמר אותו. הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד את הארץ. השם יוצר בראשית נאמר לראשונה על ידי יהושע בן נון. מה זה השם הזה יוצר בראשית? וגם מדוע תיקן יהושע בן נון אחרי כיבוש יריחו? הוא כבש את יריחו והוא תיקן לנו להשתחוות 3 פעמים ביום, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. קוראים בתפילה, לא מעמידה, לא באבות בתחילה וסוף, ולא במודים בתחילה וסוף, אלא מודים בסיום התפילה, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. מה מונח כאן? אם כותב לנו קד הקמח, שאנחנו נמצאים 21 ימים אחרי ראש השנה, כל אחד זוכר שבתפילת ראש השנה, גם בלחש וגם בחזרה, אמרנו את עלינו לשבח לאדון הכל. אמרנו גם בלחש וגם בחזרה, כשבחזרת השץ נוהגים בני עדות אשכנז להשתחוות בתפילה. קוראים ומשתחווים ומודים. אני אומר בני עדות אשכנז, כי בני עדות המזרח לא נוהגים להשתחוות. לא בראש השנה ולא בתפילת יום הכיפורים בעלינו לשבח, אנחנו לא אומרים עלינו בלחש, רק בחזרה. בני עדות המזרח לא נוהגים להשתחוות. בני עדות אשכנז קוראים ומשתחווים ומודים בתפילת ראש השנה. וגם ביום הכיפורים בחזרה. מה מונח כאן בתפילת ראש השנה? מתקן התפילה של ראש השנה למאן דאמר שקראו לו רב, או למאן דאמר שקראו לו רבי יוחנן, יש מחלוקת מי תיקן את תפילת ראש השנה. הלך רב והכניס את עלינו לשבח בתוך תפילת ראש השנה לפני סדר המלכויות. והשאלה שנשאלת היא למה? על כנקווה, אף אחד לא שואל למה הוא נכנס לתפילה. למה הוא נכנס לתפילה? פשוט מאוד. בתפילת על כנקווה חיבר אחן בסדר הבידוי שלו לפני שהוציאו אותו להורג. הוא חתם את שמו בתחילת התפילה. על כנקווה, ראשי תיבות אחן. הוא תיקן את התפילה הזאת, זה הבידוי שלו לפני פטירתו. והקטע האחרון שם, ונאמר והיה השם למלך על כל הארץ, זה שייך לסדר המלכויות של ראש השנה. כי הגמרא במסכת ראש השנה אומרת שבמלכויות זיכרונות בשופרות צריכים לומר 3 פסוקים מן התורה, 3 פסוקים מן הנביאים, 3 פסוקים מן הכתובים, ומסיים בשל תורה. הפסוק הראשון בתורה שמדבר על מלכות זה השם ימלוך לעולם ועד בשירת הים. אז במילא מובן מדוע אנחנו אומרים על כנקווה, אבל מה קשור עלינו לשבח? מה זה קשור לסדר המלכויות? מדוע נקרא הקדוש ברוך הוא בשם יוצאי בראשית? ומדוע תקנו לנו להשתחוות בראש השנה? כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה לומר בתמצות רב את היסוד של העבודה שלנו שנוציא מעבודת השנה רבה, מהשבע הקפות שהן כנגד חומת יריחו, ולהבין לקראת מה אנחנו הולכים. ישנו מדרש שמופיע בפרשת כי תבוא. אומר המדרש על הפסוק, בואו נשתחווה נכרעה נברכה, אומר המדרש, כיוון שראה משה רבינו ברוח קודשו שעתיד בית המקדש להיחרב ועתידים הביקורים להתבטל, עמד והתקין להם 3 תפילות ביום, שנאמר בואו נשתחווה נכרעה נברכה.
כל מי שקורא את זה במדרש שואל את עצמו, מה? משה רבינו תיקן שלוש תפילות ביום? הגמרא בברכות דף חו אומרת שהאבות תיקנו את התפילות במקום קורבנות, מה פתאום משה רבינו תיקן? יש כמה תירוצים בעניין, אני חושב שמונח כאן יסוד. השאלה הנוספת שצריכה להישאל, כיוון שמשה רבינו ראה ברוח קודשו שבית המקדש עתיד להיחרב, אז לא רק ביקורים לא יהיה, לא יהיה ביקורים ולא חתן ולא עולה ולא שלמים ולא דודה, כלום לא יהיה, אז מה פתאום ראה שזה יתבטל, אז הוא תיקן משהו במקום ביקורים? כדי להבין מה מונח כאן, נאמר את היסוד, שלדעתי זה מה שכתוב במדרש. בתורה אין ציווי להשתחוות חוץ מפעם אחת, במצוות הביקורים. במצוות הביקורים זה המקום היחיד בתורה שממנו לומדים את כל דיני ההשתחוויה לכל התורה כולה, המקור שלה במצוות ביקורים. והשתחווית לפני השם אלוקיך, זה קשור גם לסוכות. אומרת המשנה בביקורים, ממתי מביאים ביקורים, מביא וקורא? מחג השבועות ועד חג הסוכות. מחג הסוכות ועד החנוכה מביא ואינו קורא, אומרת המשנה בביקורים. למה? כי צריכים להביא את זה מתוך שמחה. בין שבועות וסוכות יש שמחה. המקום היחיד שהקדוש ברוך הוא מצווה להשתחוות זה רק במצוות הביקורים. מצאנו בעוד מקום בתורה שהקדוש ברוך הוא מצווה להשתחוות, אבל רק ל-74 אנשים. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו לעלות להר, ועלית אתה ואהרון נדב ואבידו ב-70 מזקני ישראל והשתחוויתם מרחוק. זה המקום, שני המקומות היחידים, פעם אחת זה יחידה כשעלו להר סיני, והפעם השנייה במצוות הביקורים, ומזה לומדים לכל התורה כולה. ראה משה שמצוות הביקורים תתבטל ולא תהיה השתחוויה, עמד משה והתקין שלוש פעמים ביום השתחוויה בתפילת 18. אולי לזה מתכוון המדרש, כי המדרש מביא פסוק, בואו נשתחווה נכרעה נברכה. המדרש מביא לך פסוק שבתוכו אתה צריך להשתחוות. עמד משה וראה שיתבטל המצווה של הביקורים, אז לא תהיה השתחוויה, כי כל היסוד של השתחוויה לומדים מביקורים. עמד משה והתקין להם שלוש תפילות ביום, לאחר שהאבות תקנו שלוש תפילות, משה התקין להם להשתחוות בתפילה הזאת. ישנו עוד מקום אחד בתורה שהתורה מדברת על השתחוויה, כאשר אברהם אבינו אומר לאליעזר ולישמעאל, הם מגיעים אל הר המוריה, שואל אותם אברהם אבינו, אתם רואים משהו? הם אומרים לו שהם לא רואים כלום. אומר להם אברהם אבינו, שבו לכם פה עם החמור, החמור לא רואה כלום, אתם לא רואים כלום, תשבו עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב. מה פשר מילים? אני והנער נלכה עד כה ונשתחווה, אתה יודע שאתה הולך לעקידה. למה אברהם אבינו קורא לעקידה בשם ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה? כותב בעל הטורים במקום, על הפסוק הזה, נשתחווה ונשובה, כותב בעל הטורים, שש מקומות בתנ״ך מופיע המילה ונשובה. כולם עוסקים בענייני תשובה ללמדך, כותב בעל הטורים, שבזכות שאמר אברהם אבינו נשתחווה ונשובה, זכינו למצוות התשובה. כל מי שקורא את הדברים יש לו, בזכות זה זכינו לתשובה? התשובה כתובה בפורש בתורה, הגמרא במסכת פסחים אומרת, שבעה דברים נבראו בעולם עוד לפני שנברא האדם, הראשון זה תורה והשני זה תשובה. אלמלא תשובה העולם לא היה לו קיום. מה זאת אומרת שבזכות ההשתחוויה של אברהם אבינו זכינו לתשובה? אבל כך אומר בעל הטורים. כדי להבין מה מונח כאן בעניין הזה של השתחוויה, רק עוד קטע אחד מדברי חז"ל בפרקי שירה. פרקי שירה כידוע לכולם, כולם יודעים, הגברים לא כל כך מודעים לפרקי שירה, אבל הנשים, אצלהם השתרש העניין של פרקי שירה בהרחבה רבה. פרקי שירה זו ברייתא נהדרת, שכל אחד מהנבראים שר בעצם את השיר שמייצג את עבודת השם שלו, כפי שאנחנו מצווים ללמוד מההתנהגות שלו. בפרקי שירה זוכים הכלבים לומר שירה. זה שהכלבים זוכים לומר שירה זה פלא עצום, כך שואל המדרש עצמו בפרשת בו, ילקוט שמעוני פרשת בו, שואל המדרש שרב הושעיה, תלמידו של רב חנינא בן דוסא, התענה 85 תעניות בגימטריה פה, ושאל את הקדוש ברוך הוא, מפני מה הכלבים שהם עזי נפש זוכים לומר שירה? כלבים עזי נפש זוכים לומר שירה?
והקדוש ברוך הוא שלח לו מלאך, והמלאך השיב לו כך: מיום שגילה הקדוש ברוך הוא סודו לחבקוק הנביא, לא גילה סודו לאף אחד חוץ ממך, ואתה, מפני שאתה תלמידו של רב חנינא בן דוסא, נגלה לך את הסוד. ומה הסוד שהכלבים זוכים לומר שירה? משום שהקדוש ברוך הוא אמר לכלבים, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, בלילה שבני ישראל יוצאים ממצרים, אל תלבחו, והכלבים ישבו בשקט, הם זוכים לומר שירה. ועוד איזה פסוק: בואו נשתחווה, נכרעה נברכה לפני, זה מה שהכלב מלמד אותם. ולא רק זה, אומרת הגמרא שבזמן שלא היה את האמצעים הטכנולוגיים שיש היום, האמצעים הכימיים שיש היום, כשהיו רוצים להשיל שערות מכלב כדי לכתוב עליו ספרי תורה ומזוזות, היו מורחים אותו מצועתן של כלבים. אז הכלבים אומרים שירה, את הצועה שלהם משתמשים כדי להשיל שערות מן הכלב. ולא רק זה, בפרשת משפטים אומרת התורה: ובשר בשדה טרפה לכלב תשליכון אותו. למה? אומרת התורה: בשר שהכלבים ישבו בשקט באותו לילה. רבותיי, לילה אחד בשקט ותראו איזה שכר מקבל כלב. תארו לעצמכם בן אדם ששומר על שקט, איזה שכר מצפה. הכלבים אומרים: בואו נשתחווה נכרעה. מה הם מלמדים אותנו? איפה הכלב בא לידי ביטוי שהוא משתחווה? איפה זה מלמד אותנו את היסוד הזה? כדי להבין את היסוד, בואו נלך שלב נוסף, נדבך נוסף, והנדבך הזה יפתח לנו פתח להבנת פרשת בראשית, שאנחנו בעזרת השם נקרא בשבת הקרובה. אין הרבה זמן להתכונן לפרשת בראשית. מי שיכול עוד לנצל את יום המחר, שמחת תורה, יום שישי, בשבת קודש כבר קוראים את פרשת בראשית. במאמר המוסגר, כתוב במדרש, בשעה שקין ביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו עוד, כי קין אמר לקדוש ברוך הוא: אחרי שהרגתי את הבל, כל מוצאי יארגני. אמר לקדוש ברוך הוא: נתן לו עוד. שואלים חדל: איזה עוד הוא נתן לו? מביא המדרש ארבעה דברים. אחד אמר: הזריח לו גלגל חמה. אחד אמר: נתן לו צרה. אחד אמר: קרן נתן לו. הדעה הרביעית: כלב נתן לו. כלב. שואל הרמב"ן: מה זה הכלב? אומר הרמב"ן: כלב נחייה. כמו שאמרנו, איפה שהכלב הולך תלך אחריו, זה סימן שכאן אתה יכול ללכת בשקט. כך כותב הרמב"ן. שואל הספר המאור שבתורה: כל אחד מהדברים האלה נועדו לאותת לקין מה עליו לתקן. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן לו כלב? מה הכלב אמור לתקן בחטא של קין? כך שואל הספר המאור שבתורה, אם מספיק נעמוד בזה. כדי להבין מה מונח כאן, אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על שני יסודות שכתובים בגמרא, האחד במסכת בבא קמא והשני במסכת קידושין, ומהם להגיע ליסוד. הגמרא במסכת בבא קמא בדף ט"ז אומרת הגמרא: כל מי שלא קורע במודים, שדרתו נהפכת להיות נחש לאחר 7 שנים. רחמנא ליצלן, אדם נפטר לבית עולמו, שוכב 7 שנים בקבר, הוא כבר עבר את הבית דין של מעלה, הוא כבר יושב או בגן עדן או בעולם התוהו או באיזשהו מקום שהוא יושב, והתברר שהוא לא קרע במודים. לא מדובר כאן על אדם שהוא אנוס ולא יכול לקרוע במודים, מדובר באדם שלא קורע במודים. שדרתו נעשית נחש לאחר 7 שנים. למה 7 שנים? כי הגמרא במסכת בכורות אומרת שנחש נולד לאחר 7 שנים. לוקח לנחש להיוולד 7 שנים. אז 7 שנים הוא שוכב בקבר, ולאחר מכן שדרתו נעשית נחש. מי ששדרתו נעשית נחש לא קם לתחיית המתים. הוא לא קם לתחיית המתים יחד עם ממלווה בריבית. עונש כל כך חמור על מי שלא קורע במודים. אם הבנו את השורה הזאת בגמרא, אם אנחנו רוצים לתת לשורה הזאת כותרת, היינו אומרים כך: מי שלא קורע מייצר נחש. בואו נלך לגמרא אחרת ונראה שמי שכן קורע מחסן נחש. גמרא במסכת קידושין בדף כ"ט עמוד ב' מספר את הגמרא סיפור שרב אחא בר יעקב הודיע לאביי שהוא בא לבקר אותו. הוא בא לבקר אותו, אמר אביי לאנשי בית הכנסת שלו: אני מבקש ממכם שאף אחד לא יזמין אותו להתארח בביתו. הלילה הוא חייב להישאר לנון בבית המדרש. התושבים התפלאו, כך ההוראה של אביי, כך עושים. שואלת הגמרא: מה היה, מה הרקע, מה פתאום השאיר אותו לישון בבית המדרש? מספרת הגמרא שלבית המדרש של אביי נכנס שד אימפרקטיבי. כל שד, אומרת הגמרא, תוקף רק בלילה ורק יחידים. השד שנכנס לבית מדרש של אביי תקף גם ביום וגם זוגות, ואביי לא הצליח לחסל את השד. אמר: אם יבוא רב אחא בר יעקב לבית מדרש, הוא בתפילות שלו יצליח להרוג את השד. אומרת הגמרא:
אבל רבי יעקב הגיע לבית מדרש, תמיד הוא היה רגיל שהוא בא לבית המדרש, כולם קופצים עליו, כבוד הרב יגיע אליי בבוקר, כבוד הרב יאכל אותי צהריים, כבוד הרב בערב, כבוד הרב ישן אצלי בשבת, כל אחד, כאן אף אחד לא ניגש, משאירים אותו בית מדרש, הוא התפלא, אבל הוא לימד על כולם זכות כנראה, שיש סיבה למה לא מזמינים אותו. הוא נשאר לנו בבית המדרש, ובאמצע הלילה יוצא השד ממחבואו, אומרת הגמרא, והיה נדמה לו כנחש בעל שבעה ראשים. רב אחא בר יעקב מוצא מולו נחש בעל שבעה ראשים ומתחיל להתפלל. הוא נעמד בתפילה, וכל פעם שהוא קורע בפני הקדוש ברוך הוא, נופל ראש של הנחש. שבע פעמים הוא קרא, נפלו שבע ראשי נחש. ראיתי שמבארים מביאים מבארי התפילה, שלכן אנחנו קוראים שבע פעמים ב-18. אבות תחילה וסוף, מודים תחילה וסוף, ועושה שלום במרומה, ואנחנו עושים שלוש פעמים. אז יש כאלה שרק עושים ככה, ועושים בקינגלה ודירה במיני. אבל תכין לעשות, כמו שכתוב בהלכה, יש לך שבע פעמים. השבע פעמים האלה הם כנגד שבע הקריאות שעשה רב אחא בר יעקב. שבע הקריאות האלה הורידו את שבע הראשים של הנחש. בבוקר הגיע אביי, אומר לו רב אחא בר יעקב, סיכנת את חיי. והמהרש"א במקום במסכת קידושין שואל איך היה מותר לאביי לעשות כזה דבר, להשאיר אותו, והרי הגמרא אומרת שאסור לאדם להכניס את עצמו למקום סכנה, שמא אין עושים לו נס, ואם עושים לו נס מנקים לו בזכויותיו, אז איך עשה את זה אביי שהשאיר אותו שם עם השד? לא ניכנס בשרצי יעיין שם המהרש"א. דבר אחד למדנו מהגמרא הזאת, שמי שמשתחווה מוריד ראש של נחש. אם הגמרא במסכת בבא קמא אומרת שמי שלא משתחווה מייצר ראש של נחש, רב אחא בר יעקב השתחווה, ובכל השתחוויה הוא הוריד ראש של נחש. במגלה עמוקות, בפרשת ואתחנן, מביא המגלה עמוקות פסוק שמופיע בפרשת וישלח. בפרשת וישלח השתחווה יעקב שבע פעמים לפני עשיו. מה פתאום הוא השתחווה שבע פעמים לפני עשיו? כותב המגלה עמוקות, כדי להכניע את שבע הכוחות של היצר הרע שנמצאים אצל עשיו. שבע, שנאמר גם בעל הטורים מביא את זה, שבע יפול צדיק וקם, הוא השתחווה שבע פעמים. אומר המגלה עמוקות, אבל יעקב אבינו לא הספיק להדביר את היצר הרע, את הכוחות של הנחש, את הסדרה אחרא. בשעה שהוא שולח את הדורונות לעשיו, עשיו אומר לו, אחי, מה פתאום שלחת לי? ואז הוא אומר לו את המשפט, אחי, המשפט אומר, יש לי רב אחי, כך אומר עשיו ליעקב אבינו, כותב המגלה עמוקות, אמר לו, נכון אמרת, יש לי רב אחי, עוד יבוא רב אחא, שהוא ימשיך את השבע השתחוויות כדי לחסל לגמרי את הכוח של הסדרה אחרא. וזה מה שהוא אמר לו, יש לי רב אחי, אומר המגלה עמוקות, לכן קוראים לו רב אחא בר יעקב. הוא רב אחא, הבן של יעקב, שממשיך את אותה עבודה שהייתה אצל יעקב אבינו. אם נחזור על הדברים שאמרנו ונסכם אותם, אי-השתחוויה מייצרת נחש, השתחוויה מחסלת נחש. שבע השתחוויות מחסלים את שבע הכוחות של הנחש. איזה שבע כוחות? גמרא במסכת סוכה, דף נ"ב, אומרת הגמרא, שבע שמות יש לו ליצר הרע. הקדוש ברוך הוא קראו רע בפרשת השבוע שנקרא פרשת בראשית, הוא נקרא שונא, הוא נקרא אבן, הוא נקרא גם צפוני. זה אחד השמות שלו. תסתכלו בגמרא, שבע שמות מביאה הגמרא לגבי היצר הרע. שבע השמות אלה שבע כוחות של היצר הרע, שכדי להכניע אותם צריכים לבצע שבע השתחוויות. זה מה שעשה יעקב אבינו בפני עשיו, זה מה שעשה רב אחא בר יעקב בפני אותו נחש בעל שבע ראשים. רבותיי, אנחנו רוצים לעבור לפרשת בראשית. בפרשת בראשית נקרא בעזרת השם בשבת, שהקדוש ברוך הוא מצווה על אדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת. אדם הראשון אומר לאשתו, לא רק לא לאכול, גם לא לגעת. ועל זה אומרים חז"ל, כל המוסיף גורע. הוא רצה לעשות סייגים ואמר לה, גם לא לגעת בעץ. בא הנחש ואומר לחווה, אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא לא מרשה לכם לאכול מעץ הדעת? הקדוש ברוך הוא אומר לכם, לא לאכול, יש לזה סיבה. הקדוש ברוך הוא יודע כי ביום אוכלכם ממנו והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. אומר רש"י בשם המדרש, אמר הנחש לחווה, זה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לכם לאכול, כי הקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות, וכל אומן שונא בני אומנותו. הקדוש ברוך הוא כביכול לא רוצה קונקורנציה. אם אתם תאכלו, תהיו גם כן בורא עולמות. הוא לא רוצה, לכן הוא לא מרשה לכם לאכול מעץ הדעת. כך
אומר רש"י בשם חז"ל במדרש. הגמרא במסכת סנהדרין בדף ל"ח עמוד ב' אומרת הגמרא, אדם הראשון כופר היה. דעה אחרת בגמרא, אדם הראשון מין היה. שואל הספר תורת חיים, מה שייך לומר אדם הראשון כופר היה? במה שייך לכפור? מי כופר במה? אדם הראשון לבדו בעולם עם חווה והקדוש ברוך הוא. מה יש לכפור? באיזה כוח אתה יכול להאמין חוץ מהבורא יתברך? אומר התורת חיים יסוד נורא, והיסוד הזה הוא מסביר באמצעותו כמה דברים פלאים. רש"י הרי אומר שהאדם הראשון בשעה שהשתכנע לאכול מעץ הדעת, כשחווה התפתתה על ידי הנחש, מה אמר לה הנחש? מה שהקדוש ברוך הוא לא נותן לכם לאכול מעץ הדעת, כי הקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות. זאת אומרת שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היה כאן עץ שממנו הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולמות. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא ראשון, יש לפניו עץ. אם אתם מאמינים לתזה של הנחש, שיש כאן עץ שממנו אכל הקדוש ברוך הוא כביכול, אתם כופרים בעיקר. אומרת הגמרא, אדם הראשון כופר בעיקר היה. אם אתה יכול להאמין שהקדוש ברוך הוא אכל מן העץ וברא עולמות, אתה כופר בעיקר. חז"ל, כך מביא הספר תורת חיים, תסתכלו במדרש רבה, אומרים חז"ל, בשעה שהנחש בא לפתות את חווה, הוא ניצב בקומה זקופה. כך כתוב בחז"ל. מה זה קומה זקופה? מה ביאור המילה קומה זקופה? אומר הספר תורת חיים, אם אתה רוצה לדעת מה זה קומה זקופה ומה העונש שקיבל הנחש, תסתכל בעונש שלו ותבין מה זה קומה זקופה. בין הדברים שהנחש קיבל בעונש שלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, על גחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. מה זה העונש של על גחונך תלך? אומר רש"י, מלמד שלנחש היו רגליים. הקדוש ברוך הוא העניש אותו והורידו לו את הרגליים. חז"ל מדברים שבשעה שהמלאכים הורידו לו את הרגליים, היה קולו של הנחש נשמע מסוף העולם ועד סופו. למה הקדוש ברוך הוא הוריד לו את הרגליים? אומר הספר תורת חיים, אם תבין את העונש, תבין גם מה היה החטא. אומר המדרש, אדם כשעה שהנחש בא לפתות את חווה, הוא עמד בקומה זקופה. מה זה קומה זקופה? אומר הספר תורת חיים, קומה זקופה, פירוש הדבר, כפירה בבורא יתברך. איפה מצאנו את אותו משפט, את אותה מילים? בשעה שדתן ואבירם לא רצו לשמוע בקולו של משה, כתוב בחז"ל, כתוב פסוק בתורה, שהם עמדו ניצבים. אומר רש"י, עמדו ניצבים בקומה זקופה. מה זאת אומרת קומה זקופה? מה זה עמדו ניצבים? הם אמרו למשה רבינו, אנחנו לא מוכנים להתכופף אליך. מי שלא מוכן להתכופף לשני, הוא נקרא בקומה זקופה. אומר הספר תורת חיים, תשימו לב לרעיון הגאוני. הנחש בא ואומר לאדם הראשון ולחווה, הקדוש ברוך הוא אומר לכם לא לאכול מעץ הדעת. אם אתם נשמעים לדבריו ואתם לא תאכלו מעץ הדעת, אתם מתכופפים בפני הבורא. זאת אומרת שאתם נענים למה שהוא אומר. אם אתם לא שומעים לדבריו ואתם אוכלים מעץ הדעת, אתם עומדים ניצבים. אתם לא מוכנים להתכופף לציווי שלו. בא הנחש בקומה זקופה ואומר להם, אל תתכופפו למה שאמר הקדוש ברוך הוא. תישארו בדעה שלכם, אל תתכופפו. דתן ואבירם עמדו ניצבים, הם אמרו למשה ואהרון, אנחנו לא מתכופפים כלפי מה שאתם אומרים. זה היסוד של קומה זקופה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא מתכופף, אני אוריד לך את הרגליים, אתה תלך כל הזמן כפוף. יוצא שהיצר הרע הוא הסדרה אחר, הוא הנחש הקדמוני. בשעה שהוא מנסה להחטיא אותנו, הוא אומר לנו, רבותיי, אל תתכופפו בפני ציווי הבורא. והתפקיד שלנו הוא להיות כפופים בפני עבודת השם, להיות כפופים לציווי הקדוש ברוך הוא. זה העניין של השתחוויה. השתחוויה פירוש הדבר, אני מכופף את עצמי בפני מה שהבורא ציווה. אם אלה הם פני הדברים, נוכל להבין למה רב או רבי יוחנן הכניסו את עלינו לשבח בתפילת יום ראש השנה, בתוך תפילת המוסף לפני המלכויות. כולנו יודעים שבכ"ה באלול תחילת בריאת העולם, כך מביא כאן כד הקמח לרבנו בחיי, שאנחנו 26 ימים היום מהיום הראשון שבו החל להיברות העולם, 21 ימים מראש השנה. ב-21 הימים שמראש השנה, שחלפו 21 ימים, בראש השנה
הוא א' בתשרי יום שישי בשבוע. מה קרה ביום הזה? תסתכלו ברן במסכת ראש השנה בדף ג' מדפי עריף. שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה התייעץ הקדוש ברוך הוא עם מלאכי השרת האם לברוא את האדם, בשעה שלישית קיבל צפרו, בשעה רביעית רקמו, בשעה חמישית קיבלו, בשעה שישית עשאו גולם, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בשעה תשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בשעה עשירית שרף, בשעה 11 נידון, בשעה 12 יצא בדימוס. זאת אומרת שהאדם הראשון בשעה העשירית של א' בתשרי חטא באכילת עץ הדעת. ב-11 הקדוש ברוך הוא ישב אצלו בדין, ב-12 יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, זה יהיה סימן לבניך. כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ויצאת בדימוס, יצאת בחנינה, כך כל בניך אחריך יעמדו לפניי בדין ביום זה. ולכן כל בני האדם נידונים בראש השנה. כל בניו של אדם הראשון, ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב ואיזו לרעב, כולם נידונים. אומר רב בתפילת המוסף בסדר הזיכרונות, מראשית כזאת הודעת ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך זיכרון ליום ראשון. אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה. מה היה בנקודת ההתחלה? בשעה העשירית של ראש השנה אומר הקדוש ברוך הוא לאדם בשעה התשיעית לא לאכול מעץ הדעת. בעשירית בא אליו הנחש ואומר לו, תאכל מעץ הדעת, אל תתכופף בפני הקדוש ברוך הוא. בא רב מתקן התפילה של ראש השנה ואומר לך, תגיד עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. אותו יום גדול של בראשית ברא אלוקים, אותו יום גדול שבו נברא האדם, ומה תעשה? ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים בראש השנה. למה? לתקן את מה שהאדם הראשון לא רצה להשתחוות בפני הקדוש ברוך הוא. ואנחנו מכריזים, וידעת היום והשבות האלה בבך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אין עוד, אין שום כוח אחר שלא נעלה בדעתנו שהקדוש ברוך הוא אכל מן העץ וברא עולמות. וידעת היום והשבות האלה בבך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אין עוד. יוצא שההשתחוויה שלנו בראש השנה זה התכופפות כדי לתקן את חטא אדם הראשון. בשעה שאדם מתמודד עם יצר הרע, והיצר הרע אומר לו כן לדבר לשון הרע, היצר הרע אומר לו כן לשקר, והקדוש ברוך הוא אומר לו לא לדבר לשון הרע ולא לשקר, אז אם הוא עומד בציווי הוא מתכופף בפני הקדוש ברוך הוא. אם הוא לא עומד בציווי והוא עובר על העבירה, הוא נשאר זקוף, הוא לא מתכופף. אם אלה הם פני הדברים, נוכל עכשיו להבין מה אומר אברהם אבינו לאליעזר ולישמעאל. תפתחו מדרש ילקוט שמעוני, בשעה שאברהם אבינו הולך לעקידה, מנסה אותו נחש הקדמוני, אותו סמך מם, לחסום את אברהם אבינו מללכת לעקידה. הוא אפילו יוצר לו נהר כדי שאברהם אבינו לא יוכל לעבור. הנהר הגיע לו עד הגרון, עד שצעק אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, הושיע כי באו מים עד נפש. זאת אחת הסיבות שאנחנו אומרים לומר תשליך ליד נהר כדי לעורר חסדי אברהם, כך אומר המשנה ברורה. יוצא שהחטא הזה שמנסה השטן לעכב את אברהם אבינו מללכת לעקידה, אומר השטן, הוא הסמך מהם, הוא הנחש הקדמוני, אומר לאברהם אבינו, אתה הולך לעקוד את הבן שלך? בן שניתן לך למאה שנה, היום בן 37, אתה הולך לשחוט אותו? אתה יודע שימים יבואו הוא יתבע אותך ששפכת דם נקי? אתה שניתן לך בן למאה שנים, מאה שנים המתנת לילד, עכשיו אתה הולך לשחוט אותו? אמש אמר לך כי ביצחק יקרא לך זרה, והיום אומר לך להעלות אותו לעולה? זה בסך הכל ניסיון אם תשחוט אותו. אם תשחוט אותו הוא יתבע אותך, למה שפכת דם נקי? אומר לו אברהם אבינו לשטן, אומר, אני בתומי אלך, מה שאני הולך לעשות זה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. לא מבין שום חוכמות, נכון אתמול אמר לי כי יצחק יקרא לך זרה, אני הולך לעשות מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. אומר אברהם לאליעזר ולישמעאל, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב. כל הפעולה שלנו הוא להתכופף בפני הבורא. למה? כי אותו סמך מם אומר לי אל תתכופף. אומר בעל הטורים, זה יסוד התשובה. למה זה יסוד התשובה? בגלל שכל מה שאומר לך השטן, הוא אומר לך אל תתכופף.
באותו רגע שהלך אברהם אבינו והתכופף ונשתחווה ונשובה, כותב בעל הטורים, זה יסוד התשובה. ברגע שאדם מתקן את עצמו ונשתחווה, בזה הוא מתקן את כל הפעמים שהוא לא השתחווה בפני הקדוש ברוך הוא. זה יסוד העבודה בראש השנה, ולכן ביום הכיפורים, יום מחילת עוונות, אנחנו שוב פעם קוראים ומשתחווים. למה? לתקן את כל אותם פעמים שהשטן הצליח להפיל אותנו ולא להשתחוות בפני הקדוש ברוך הוא. אם אלה בני הדברים, נוכל בעזרת השם עכשיו להבין למה הכלב אומר בואו נשתחווה בכירי הנברכה. רבותיי, אין לילה יותר גדול לכלב לנבוח כמו הלילה של יציאת מצרים. למה? כי הגמרא במסכת פסחים אומרת שבשעה שמלאך המוות נמצא בעיר, כלבים צועקים. לכן בתל אביב כל הזמן יש נביחות, כל הזמן מלאך המוות שם. מלאך המוות נמצא בעיר, אומרת הגמרא, כלבים צועקים. לילה כזה שאין בית אשר אין שמה, נכון, הקדוש ברוך הוא בא, נקראתי כל חור בארץ מצרים, לילה שיש מוות, לילה של כלבים, הזמן שלהם לנבוח. הכלבים סוגרים את הפה. למה? אבל הם רוצים לנבוח, זה הלילה שלהם. הקדוש ברוך הוא אמר, לא. אם הכלב עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ולכלב אין לו עולם הזה ולא עולם הבא, אין לו לא גן עדן ולא גיהנום. הוא עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אומר הכלב, תלמד ממני. בואו נשתחווה, נכרעה נברכה. תראה איך שהקדוש ברוך הוא אומר לי פעם אחת משהו, ואני כבר מתכופף בפניו. הלך יהושע בן נון, לאחר כיבוש יריחו. כיבוש יריחו, כך כותב הבאר משה מאוז'רון, בביאורו לספר יהושע. ביריחו התמקדו כל שורשי היצר הרע, כל שבע הכוחות התמקדו ביריחו. הם ישבו שם, הם השורשים של השיבה עממית שהיו בארץ ישראל, כל הכוחות של הרשע התמקדו ביריחו. כדי להכניע את כוחות הרשע, אומר הבאר משה מאוז'רון, כמו שרב אחא בר יעקב השתחווה שבע פעמים, אמר הקדוש ברוך הוא להקיף את יריחו שבע פעמים. שבע פעמים, שבע הקפות, יכניעו את חומות יריחו. כשאמרו שבע פעמים, שבע הקפות, שבע שופרות, בשבת קודש הכניעו את כוחו של הסתרא אחא והחומות נפלו. בדיוק כמו שעשה רב אחא בר יעקב שבע השתחוויות כדי להכניע את הנחש בעל שבעת הראשים. זה היסוד של הקפת חומות יריחו. הולך יהושע בן נון לאחר שהוא הקיף את יריחו, כבש את יריחו, הוא מקדיש אותה קודש להשם. חרם להשם. למה חרם להשם? אמר יהושע בן נון, אם הקדוש ברוך הוא מבקש ממני מאיתנו ביקורים, אדם רואה פרי ראשון קושר עליו גמי ואומר קודש לשם. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את הבן הבכור, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את הבהמה הבכורה, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו ביקורים, מעשרות, חלה. אומרים חז"ל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקרא ראשית. זה רש"י מביא. במדרש מוסיפים עוד שלושה דברים. בזכות מעשר שנאמר ראשית נגנך, בזכות הפרשת חלה שנאמר ראשית הריסותיכם, וברשות ביקורים שנאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. אמר יהושע בן נון, אם הקדוש ברוך הוא רוצה את כל הראשית, העיר הראשונה שכבשנו זה יריחו, זה יהיה קודש לשם. כמו ביקורים, כמו חלה, כמו בן בכור, אותה קדושה יהיה לעיר יריחו. עלינו לשבח לאחר כיבוש יריחו, לתת גדולה ליוצר שרוצה מאיתנו את הבראשית. מי שרוצה מאיתנו את הבראשית, את הביקורים, את החלב ואת המעשרות ואת הבן הבכור ואת הבהמה הבכורה, לא אנחנו נקדיש את העיר יריחו שתהיה קודש להשם. זה העבודה שיש לנו ועלינו לשבח, וזאת העבודה שמחר נעשה בשבע הקפות. כותב רבינו בחיי בקד הקמח, שבע ההקפות שאנחנו נעשה כנגד חומות יריחו. מה זה חומות יריחו? חומות יריחו, להקיף אותם היה להכניע את אותם שבע כוחות של הנחש, שכולם היסוד של שבע עממין, הקפנו אותם שבע פעמים, שבע שופרות. הקדוש ברוך הוא תקע בשופר מלמעלה, כך מביא בעל הטורים, כך מביא בעל צרור המור בפרשה סיטרוי. לפני שיהושע תקע, במשוך היובל הם יעלו בהר, כותב רבנו בחיי, בשעה שיהושע תקע בשופר מלמעלה, תקע הקדוש ברוך הוא בשופר מלמעלה. יוצא שהקדוש ברוך הוא תקע כנגד יהושע. זה כיבוש יריחו, זה ההכנעה שנדרש מאיתנו להשתחוות בפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו מסיימים את הימים הנוראים. מחר בעזר השם, היום האחרון,
מ-21 הימים של הושנה, מתוך מכלול של 51 ימים שהתחילו בראש חודש אלול ומסתיימים בהושנה רבה. מסיימים אותם בשבע הקפות. לומר לנו, אנחנו יוצאים החוצה ל-12 וחצי חודשים רצופים. השנה שנה מעוברת, מה עלינו לעשות? באו מתקני התפילה ואמרו לנו, עלינו לשבח לאדון הכל, אומרים בסוף התפילה, לפני שאתה יוצא לרחוב. למה לפני שאתה יוצא לרחוב? מסיבה פשוטה. אתה יוצא לרחוב, שם מחכה לך יצר הרע. אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש, המנובל לא מחכה בבית המדרש. אתה יושב בחוץ, שם הוא מחכה לך. שם הוא יתחיל לשכנע אותך, כמו ששמענו מהרב קליין שליטה, שם הוא ינסה לשכנע אותך שלא להיות ישר, כמי שהולך ישר מגיע למשרד הסעד. שם הוא ישכנע אותך שכדאי לגנוב בחברת הביטוח. שם הוא ישכנע אותך בכל מיני הצטלעות של הצטדקות, לומר לך, תשמע, בוא תראה, דרבנקו, אתה יודע, איך אומרים, הוא לא הולך 400 בלי נטילת ידיים, בכל מקום הוא לוקח משהו. אדם צריך לדעת, השם ברא את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. נדרש ממנו להיות ישר. באו מתקני התפילה, בא הארי הקדוש ואמר, בסיומה של תפילה, תגיד עלינו לשבח. למה? ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. אל תהיה זקוף. אל תהיה בצד של היצר הרע. תהיה בצד של ואנחנו קוראים ומשתחווים. אל תהיה כגויי הארצות. אל תחשוב שהכוחות של העבודה זרה, של כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. תזכור, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד, אין שום כוח אחר מבלדי הבורא, רק כוחו של הקדוש ברוך הוא. זה היסוד של סיומת התפילה, זה עלינו לשבח. שלוש פעמים ביום, כשיוצאים לרחוב, כי שם נמצא הסדרה אחרה, שם נמצא הנחש בעל שבע ראשים, תשתחווה, תתכופף בפני הבורא, אל תישאר זקוף, כמו שאומר לך יצר הרע. אומר רבינו בחיי, שבע הקפות של הושנה רבה, שווים בדיוק לעניין הזה, של חומות יריחו, שבע הקפות, להכניע את הכוחות, לפני שאנחנו נכנסים ל-12 וחצי חודשים של עבודת השם, בוא נכניע את הכוחות של היצר הרע בשבע סיבובים עם ארבעת המינים ולאחר מכן חביתת הערבה. לתקן כל שורשי היצר הרע, לכופף את כל אותם חלקים ולהישאר כפופים לפני הקדוש ברוך הוא כמו שהוא דורש מאיתנו, להתכופף בפניו ולשמוע בקולו. אני רוצה לסיים בעזר השם במרגלית יפה, ואני חושב שכל אחד מסיים את יום הדין, כל אחד רוצה להתחזק במשהו. שמעתי מיהודי אמין מאוד לפני כמה חודשים סיפור נפלא, שאם נצא מזה מחוזקים, היום אנחנו אין לנו ביקורים, אבל כמעט אותו נוסח הבידוי של מיקרו ביקורים נמצא בברכת המזון, נודה לך השם אלוקינו עד שנחת על אבותינו, עורך דעת טובה, רחבה, ועד כשתנו מרת מצרים, עדנו בית עבדים. כל הבידוי שמופיע במיקרו ביקורים, הכל נאמר במצוות ברכת המזון. סיפר לי יהודי אמין שאחד מאנשי ירושלים סיפר לו, כלי ראשון שסיפר לו אותו יהודי שסיפר לי, שהיה לו שכן בבניין, יהודי מבוגר, ישיש, כבר 80, למעלה מ-80, 85, הוא בא לגור שם בבניין, הוא רואה שהיהודי הזה, ברכת המזון לוקחת לו רבע שעה. רבע שעה. ברוך, אתה מדקדק ביותר, כאילו היה קרישמן. הוא אומר, בעיקר זה היה נשמע בקולות וברקים בחג הסוכות. חג הסוכות, הוא אומר, הוא היה אוכל במרפסת, אז אומר, כל הרחוב היה נעצר לשמוע מי זה הצדיק, כבר רצו לתת לו פיטלח, לא ידעו מי זה. שאלו איזה אדמור עבר לגור פה באזור. בקיצור, יום אחד הוא פוגש את השכן הזה, הוא בא חדש לבניין, הוא שואל את השכן הזה, אומר, כבוד הרב, אני יכול לשאול אותך שאלה, היהודי הזה הוא לא בן תורה, בן עלייה, מה שנקרא בשפתנו, בלבוס. יהודי שעובד לפרנסתו. הוא פוגש אותו יהודי, אומר לו, סליחה, ירגיד, הוא בא לשאול אותך שאלה, אומר לו, כן, אומר, אני אעקב אחריך, אני רואה ב-18, לוקח לך 5 דקות. 18, בברכת המזון, לוקח לך רבע שעה, תקלתי על השעון. אומר, מהי היי, הוא אומר, ברכת המזון רבע שעה, ברכת המזון רבע שעה, בתפילה 5 דקות? הוא אומר, מה הפורפורציה? אם זה לוקח לך רבע שעה, תפילה צריך לקחת לך שעה? אתה צריך להיות בחסידים הראשונים. מה מתנהל פה? כך שאל אותו אותו אברך. אמר לו, אני אספר לך סיפור, תשמור אותו באוצרותיך ויהיה לך לתועלת רבה. אמר לו אותו יהודי ישיש, בוא אני אספר לך סיפור שקרה לי בהיותי ילד בן 11. הייתי ילד בן 11 שנים, למדתי בפולין בחיידר. לפני ראש השנה הגיע לבית ספר שלנו, לחיידר שלנו, הגיע המהר"ם שפירא מלובלין. המהר"ם שפירא מלובלין נעמד לדבר לפני כל ילדי החיידר,
והמערב שפירה מלובלין קרא לכל אחד ואחד בילדים שיקבל על עצמו לומר ברכת המזון בכוונה. הקריא לנו המערב שפירה מלובלין את דברי הבאר היטב בהלכות ברכת המזון. כותב הבאר היטב כך, שמי שיברך ברכת המזון בכוונה ומביא בשם ספר החינוך, מובטח לו שלא יחסר לו מזונות כל חייו. מוסיף הבאר היטב, שהאות היחידה שלא מופיעה בברכת המזון היא האות פי סופית. ומובטח למי שאומר ברכת המזון בכוונה שלא ישלוט בו לא אף, לא שצף ולא קצף. כך כתוב בבאר היטב. קיבלתי על עצמי, אמר לאותו יהודי ישיש לאותו אברך, קיבלתי על עצמי מיד בגיל 11 לומר ברכת המזון בכוונה. ומאז למעלה מ-70 שנה, באותו קצב, באותו מצב, כך אני אומר ברכת המזון. אני רוצה לספר לך, אמר לאותו יהודי ישיש. עברתי שואה, עברתי מחנות השמדה, עברתי מחנות השמדה קשים ביותר. והקדוש ברוך הוא, כשהגעתי למחנות השמדה, תפסו אותי, אמרו לי, מה אתה יודע לעשות? אמרתי, אני טבח. לקחו אותי, אמרו לי, אתה טבח, תעבוד במטבח. לא היה חסר לי יום אחד מזון, כל הזמן שהייתי בשואה, לא היה חסר מזון. ביום שהייתי בסכנת מוות, או בימים שהייתי בסכנת מוות, מחנות ההשמדה, והרגשתי, ראיתי את המוות מול עיניי, אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבאר היטב הבטיח שמי שאומר ברכת המזון בכוונה, לא ישלוט בו לא אף, לא שצף ולא קצף. יש צ'ק של הבאר היטב, יש צ'ק של החינוך. ריבונו של עולם, אני מבקש לכבד את השם. מאז יצאתי בשלום מגי ההריגה, הכל בזכות ברכת המזון, ולכן זה נמשך עד הרגע הזה. כל אחד מחפש במה להתחזק. בימים קשים אלה, שמזונותיו של אדם אינם מצויים כל כך, אמנם זה עכשיו עדיין ניתן לשנות, הלילה הזה זמן של תפילות על גשמים, הגשמים כולם מחכים לגשם, כולם יודעים כמה גשם, כמה מים חסר בארץ ישראל. זה הזמן שמתפללים גם על פרנסה, תקראו מה אומרים בהושענא מחר, כמה מבקשים הקדוש ברוך הוא שלא יחסר, שיושיע את הפירות שלנו, שיושיע את היבול שלנו, הכל מבקשים שתהיה פרנסה ושפע, מבקשים פרנסה ושפע. מגלה לנו הבאר היטב, ברכת המזון בכוונה יכולה להגן עלינו מפני קשיים בפרנסה. ברכת המזון בכוונה יכולה להציל אותנו משצף, מאף ומקצף. יזכנו הקדוש ברוך הוא שיתים לנו החתימה על תולי ארץ על בימה, ונזכה כולנו השטה לביאת גואל צדק, ונחתם כולנו בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה, כל אחד ואחד למה שהוא צריך, ימלא השם בטובה את כל צרכיו, ונזכה לשמוע סוף סוף את כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.